היום נראה איך להוסיף בר התקדמות לסרטון. ואני מדגימה את זה פה בתוכנת העריכה פילמורה 13. אז בואו נראה למה הכוונה. תסתכלו פה. הפס הכתום הזה זה בר ההתקדמות, זה הפרוגרס בר. יש כל מיני דרכים לבצע את זה, אבל היום אתם תראו את הדרך הכי פשוטה. באמת, הכי פשוט שיש. אז בואו נתחיל מההתחלה. קודם כל עושים אימפורט ומייבאים את הקטע שעליו רוצים להוסיף את בר ההתקדמות. הסרטון שלי לצורך העניין הוא 12 שניות. כמובן שאתם יכולים לעשות סרטון שהוא יותר ארוך, יותר קצר, מה שבא לכם. ואז אתם גוררים אותו למטה. עכשיו, כדי להוסיף את בר ההתקדמות, אנחנו עוברים כאן למעלה לסטוק מדיה. וכאן בלייברי יש לנו סוליד קולור. תבחרו איזה צבע שבא לכם. אני עשיתי קודם בדוגמה צבע כתום. תעשו איזה צבע שתרצו. אז אנחנו בוחרים את הצבע וגוררים אותו מעל קטע הוידאו. אנחנו עומדים בקצה שלו. ואנחנו מעריכים אותו. להגיע למצב כזה, ששניהם באותו אורך. ואז אנחנו עוברים לצבע עצמו, ועושים קליק שמאלי כפול. וכאן יש לנו את הסקייל, את הגודל. ושימו לב שיש לנו פה מנעול. אנחנו לוחצים עליו כדי לפתוח אותו. פשוט לחיצה אחת. ואז אנחנו פה בציר ה-Y. ואנחנו נגרור אותו שמאלה. שימו לב. אוקיי, למשל ככה. וככה אנחנו יוצרים לעצמנו את בר ההתקדמות שלנו. אנחנו עומדים על השורה הזאת של הצבע, אנחנו לוחצים קליק שמאלי וממקמים אותה בתחתית הסרטון. זה המיקום של בר ההתקדמות. כל מה שנשאר לנו זה לעבור פה למעלה, לאנימציה, ולעשות קליק שמאלי על האנימציה הזאת, slide right. אם נסתכל פה, יש לנו שני מעוינים. יש לנו את המעוין הזה, שהוא בהתחלה, ויש לנו פה עוד מעוין. נלחץ עליו, ונגרור אותו לסוף הקטע. עד לכאן, לסוף הצבע הכחול. אם אהבתם, תעשו לייק, תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.